שלום, הסרטון הבא הוא על הפרדת משתנים. בואו נראה את התרגיל. תרגיל, תפתור את המשוואת בעיית ההתחלה. y tag שווה 2 בחזקת x מינוס y, y מינוס 3 שווה מינוס 5. אוקיי, בואו נתחיל עם הפתרון הכללי. אז בסדר, אם יש לי y tag שווה 2 בחזקת x מינוס y, אז בואו נכתוב את y tag בסגנון של dy ל-dx. ונזינו ש2 בחזקת x מינוס y זה בעצם 2 בחזקת x חלקי 2 בחזקת y. טוב, עכשיו ההפרדת משתנים ברורה, אני מכפיל ב-2 בחזקת y, זה כמובן חיובי, אז 2 בחזקת y dy, אני מכפיל ב-dx, 2 בחזקת x dx, כאילו מכפיל, ככה זה השיטה של ההפרדת משתנים. עכשיו אני עושה אינטגרל שני אגפים, באגף שמאל לפי y, באגף ימין לפי x, ואנחנו מקבלים, אני מזכיר לכם, האינטגרל של a בחזקת y, זה a בחזקת y כפול ln a. אם אני אומר את זה, אז במקרה שלנו זה 2 בחזקת y ln 2, סליחה, כמובן חלקי ln a. אז אני מתקן פה. אוקיי, אז a בחזקת y ln a, במקרה שלנו זה 2 בחזקת y ln 2, אגף ימין זה 2 בחזקת x חלקי ln 2, ובוא נוסיף קבוע לאחד האגפים, נניח על אגף ימין. עכשיו בוא נכפיל ב-ln2, נקבל 2 בחזקת y שווה 2 בחזקת x. והוציא כפול ln2, זה נשאר קבוע, אז נקרא לו k. יפה, זה הפתרון הכללי, נכון שאפשר לעשות אם אתם רוצים לוג על בסיס 2 בשני אגפים, וזה ייתן לי בדיוק את המשוואה y שווה ל. פתרון כללי, סתום כאן לכתוב. אוקיי. נכון שלא בודדנו את y, y שווה, אבל מכאן יבוא הפתרון. אנחנו נגענו לפתרון סתום. אם אני רוצה למצוא את k, כי זה בעיית הערך התחלתי בכל זאת, אז בוא נציב ב-x מינוס 3 וב-y מינוס 5. אז ב-x מינוס 3 וב-y מינוס 5, אז נקבל ש-k שווה, זה 1 חלקי 32 מינוס 1 חלקי 8, אז זה מינוס 4 חלקי 32, 1 חלקי 8, זה מינוס 3 חלקי 32, ולכן הפתרון 2 בחזקת y שווה 2 בחזקת x מינוס 3 חלקי 32.